היום האורח שלנו הוא פרופסור יוסי שילה. יוסי הוא בוגר הטכניון. בוגר הטכניון הפקולטה לביולוגיה, סיים כאן בהצטיינות ב-1974. את התואר השני והדוקטורט הוא עשה באוניברסיטה העברית. סיים ב-1983 ואז הוא נסע לפוסט-דוקטורט במחלקה לגנטיקה של בית ספר הרפואה באוניברסיטת הרווארד. תכף אחר כך יוסי חזר לארץ והצטרף לבית ספר לרפואה של אוניברסיטת תל אביב. מאז ב-1995 הוא פרופסור מן המניין, ומ-2001 הוא כבר יש לו קתדרה משלו ומעבדה גדולה, ואחת המעבדות הפעילות של האוניברסיטה. יש פה איזה רעש רקע. בין לבין פרופסור שילה שהה גם בשנה באוניברסיטת מישיגן במכון הווארד יוז, שזאת גם כן מקום מאוד יוקרתי, מכון הווארד יוז בדרך כלל. בין השנים 2002 ו-2005 פרופסור שילה היה ראש המחלקה לגנטיקה ורפואה מולקולרית של בית ספר לרפואה באוניברסיטת תל אביב, ואחר כך, מיד אחר כך הוא נסע למרילנד, למכון הבריאות הלאומי בבטיסטה, מרילנד. על העבודה המדעית, שרק על חלק ממנה הוא יספר לנו היום, זכה פרופסור שילה לפרסים לאומיים ובינלאומיים רבים מאוד. בקורות החיים שלו אני מצאתי דף שלם של פרסים, ואני אוכל להקריא רק כמה מהם. הוא קיבל את מלגת חיים ויצמן בצאתו לפוסט-דוקטורט, קיבל את מלגת אלון היוקרתית בשובו ארצה, מלגת האגודה האמריקאית לחקר הסרטן, פרס חברת טבע, ובשנת 2005 נבחר יוסי לחבר באקדמיה הישראלית למדעים. באותה שנה הוא גם זכה בפרס אמת של ראש ממשלת ישראל. 2010 הוא נבחר לחבר האקדמיה האירופית לחקר הסרטן, וב-2011 הוא קיבל את פרס קלוס של האגודה האמריקאית לחקר הסרטן, ולפני כשנה קיבל פרופסור שילה את פרס ישראל במדעי החיים. יש לו כמה פטנטים בינלאומיים חשובים. הוא כמובן מרצה מבוקש בפורומים בינלאומיים, בוועידות מקצועיות חשובות. הוא חבר במערכות עיתונים מובילים במקצועו. המעבדת המחקר שלו ממומנת בנדיבות רבה על ידי קרנות לאומיות ובינלאומיות רבות. במעבדה הזאת מתחנכים סטודנטים רבים. ספרתי שם כמעט סטודנטים שעושים את הדוקטורט ואלה שסיימו, יש שם כמעט 40 סטודנטים. והם נמצאים בארץ ובעולם בקריירות נפלאות. ואנחנו מאוד שמחים לארח את יוסי, שיספר לנו על חלק מעבודתו המדעית. שלום לכולם, תודה רבה על ההזמנה. אתם מתארים לעצמכם שזאת התרגשות מיוחדת להרצות כאן שוב. זה בעצם אולם שהייתי בו הרבה פעמים כצופה, בעיקר במופעים, אף פעם לא ראיתי אותו מהזווית הזאת. פרופסור משה הציג אותי בצורה קצת פורמלית, וזה בדרך כלל הצורה שמקובל להציג מרצים, מספרים על המוסדות שהם למדו בהם וכל מיני אבני דרך בקריירה שלהם. אני בוחר להציג את עצמי בצורה טיפה שונה כאשר אני מדבר עם קהל רחב, ועל אחת כמה וכמה כאן במקום הזה, כאשר יש כאן סטודנטים של הטכניון, המוסד שבו למדתי, ובוודאי גם אזרחים של חיפה, שהיא העיר שבה אני גדלתי. ואכן באמת סיימתי את הטכניון ולמדתי באוניברסיטה העברית, זה בית הספר לרפואה בתמונה ישנה, וגם השתלמתי באוניברסיטאות כאלה ואחרות. וכל אלה הם בעצם באמת אבני דרך חשובות מבחינה מקצועית. כלומר, אלה הם המקומות שבהם
קונים דעת, מתמקצעים, לומדים טכנולוגיות, מביאים שיטות חדשות. אבל אני רוצה עכשיו, אם נסתכל שוב אל הפינה השמאלית העליונה, להראות לכם את המפה הנהדרת הזאת שמצוירת ביד של מה שכתוב פה זה נווה שאנן הישנה, השכונה שלנו כאן. ומצוירים כאן ממש בניינים מסוימים, אלה שמכירים את השכונה, הנה מגדל המים והנה בית הספר שלי, בית ספר תל חי. בית הספר היסודי שבו למדתי, שלפני פירוק הזרמים בחינוך היה שייך לזרם העובדים. ואני תמיד אומר בהרצאות האלה שאומנם אלה הם תחנות חשובות מאוד של קניית דעת ומקצוע, אבל היסוד הוא כאן. מהו אותו היסוד? פרופסור משה הזכיר שאני בוגר הטכניון, אני לפני כן סיימתי כמה מוסדות אחרים, לא פחות חשובים, שבהם נמצא היסוד, למשל בית הספר תל חי ובית הספר תיכון עירוני ג' שבתקופה ההיא היו בהם מורים נפלאים, באמת מה שקוראים היום מורים לחיים. ואני חושב, ככה הגעתי לאיזושהי תובנה במשך השנים, שבמקצוע שלנו, בעיסוק המדעי, אי אפשר לבנות הכל אך ורק על הידע, הטכנולוגי היבש, ולפעמים נדרשים במקצוע שלנו, ואני מקווה שאני אוכל להדגים לכם את הדבר הזה, נדרשים להחלטות שיש בהם גם מימד ערכי. אני מקווה שאני אשכנע אתכם בכך. והמסד למימד הערכי נמצא כאן, בבית הוריי, בבתי הספר שלמדתי בהם. רק בשנה האחרונה נפרדנו מהמחנך שלנו בבית הספר, מר צבי שוהם, שלימד אותנו לא רק דעת, אלא גם להיות בני אדם. ויבדלו לחיים ארוכים. אני רוצה לציין שיש לי כאן היום שלוש אורחות כבוד, שמכאן, מהבמה, כשאני מדבר אליכם, ואני לכאורה המרצה שמרצה לכם, אני מסתכל אליהן ביראת כבוד. הגברת אסתר קלין, שלימדה אותי מכיתה א' עד כיתה ו', לימדה אותי קרוא וכתוב, נמצאת כאן. ומורותיי מבית הספר תיכון עירוני ג', הדוקטור ברכה אורגד, שפתחה לי את שערי המדע, עוד הרבה לפני שהייתי בטכניון, ומורתי לתנ"ך, הגברת יהודית סורק, שהשאירה בנו מסד ערכי ושל מקורות ושל שפה, ואלה באמת מורים, מורים לחיים, ואני מכאן רוצה להודות להם על המסד האיתן שנתנו לי כדי להמשיך, כדי להתחיל את הדרך הזאת שאני רוצה לספר לכם עליה. זוהי הקבוצה שלנו, ואכן באמת בדרך כלל נוהגים לסיים סמינרים בתמונה הזאת. אלה האנשים שבעצם עושים את העבודה במעבדה, ובמקרה הזה אני בחרתי להתחיל את ההרצאה עם התמונה הזאת. קבוצה נהדרת של תלמידי מאסטר ודוקטורט ועמיתים וטכנאים, וכמובן שלפניהם עוד כל אנשי המעבדה לדורותיהם, ואני עוד אזכיר אותם, שבלעדיהם העבודה שלנו אינה מתבצעת. זוהי עבודה ניסויית ואפשר להגות רעיונות נפלאים, אבל במעבדה מי שמבצע אותם אלה האנשים האלה, ובעצם להם עיקר תודתי. ועכשיו אני רוצה לקחת אתכם במכונת הזמן לתקופה עתיקה אולי, לגבי חלק מכם. ודאי רבים פה בקהל עוד לא נולדו אז. קיץ 1977, ואני מראה לכם כאן מפה של חלק מהנגב הצפוני, משום שבאותו יום מצאתי את עצמי נוסע ברכב שנהג בו מי שהיה המדריך שלי בעבודת המאסטר, הפרופסור מיימן כהן, זכרו לברכה, והתמונה הזאת רק נועדה לציין את העובדה שהיה יום קיץ חם. כאשר אנחנו בדרכנו אל מושב של יוצאי מרוקו בנגב הצפוני, אותה תקופה סיימתי את עבודת המאסטר בהדרכתו של מיימון, וחיפשתי נושא לעבודת הדוקטורט. ובאחד הערבים נכנס אליי מיימון ושאל אותי אם ארצה להצטרף אליו, למה שקוראים הגנטיקאים נסיעה לשטח,
נסיעה לשטח, הווה אומר, ביקור בביתה של משפחה שהתגלתה במחלה תורשתית, כאשר אנחנו מראיינים את בני המשפחה, מציירים את עץ המשפחה, קובעים את ההבחנה אם אפשר, מציעים גם ייעוץ גנטי. היה מדובר על משפחה מיוצאי מרוקו שגרה באותו כפר, והידיעה שהגיעה אלינו היא הגיעה בעצם מבית החולים של הנגב, בבאר שבע, שאחת מהילדות במשפחה שאושפזה בבית החולים עם מחלה ממארת, לימפומה, כנראה חולה לא רק באותה מחלה ממארת, אלא במחלה תורשתית מורכבת ומסובכת ונדירה. ואם זו מחלה תורשתית, הרי שאנחנו צריכים בעצם לידע את המשפחה, להסביר להם את הסיכון הגנטי, לתת להם ייעוץ גנטי. ומיימון ביקש שאצטרף אליו, לנסיעה הזאת. בדיעבד ידעתי שהייתה כאן איזו אג'נדה נסתרת. הוא קיווה שאני אתעניין באותה מחלה, אבל בינתיים הניח על שולחני כמה מאמרים על אותה מחלה עם שם ארוך וקשה, אטקסיה טלנגקטסיה, אבל בקיצור, AT, שמעולם לא שמעתי עליה לפני כן. התחלתי לקרוא על המחלה, ואכן מחלה קשה ומורכבת ביותר, מחלה נדירה, לשמחתנו, כדרכן של רוב המחלות התורשתיות, כאשר המילה אטקסיה בעצם מציינת חוסר שיווי משקל, חוסר יכולת לתאום המוטורי, וזו תופעה שמתגלה בילדים האלה כאשר הם מתחילים ללכת בשנת החיים השנייה. ובהתחלה ההורים המודאגים פונים לרופא, והרופא אומר להם, זה בסדר, כל הילדים מרבים ליפול כאשר הם הולכים, והילדים אינם הולכים על בסיס יציב ומרבים ליפול יותר ויותר. זה בעצם הסימן הראשון לתסמונת נוירודגנרטיבית, כלומר תסמונת ניוונית של מערכת העצבים. בתמונת ה-MRI הזאת, אינני יודע אם כולם רואים אותה בבירור, כאן מתחת למוח נמצא המוחון, הצרבלום. והצרבלום הנורמלי נראה כך, ואלה שיושבים קרוב רואים שבחולה AT, וזה חולה AT, הוא מנוון לחלוטין. זוהי תסמונת ניוונית מתקדמת שבסופו של דבר קובלת את החולה לכיסא גלגלים והופכת אותו לתלוי לחלוטין בעזרת הזולת בפעולות היומיום. כלומר, אחת מהתסמונות הנורודגנרטיביות הקשות. אבל בנוסף לכך, ישנה התופעה שהיא החלק השני של השם, הטלנגיאקטסיה, התופעה מוזרה ביותר, התרחבות של נימי הדם בגלגל העין, שמשווה לעיניים צבע אדמדם, צירוף מוזר ביותר, ובנוסף לו גם פגיעה במערכת החיסון, וכתוצאה מזה זיהומים חוזרים. ניוון של רקמות מסוימות, כולל בלוטות המין, כלומר, עקרות, פיגור בגדילה, וכאשר מסתכלים בקרומוזומים, ואני אסביר יותר בפירוט אחר כך מהם הקרומוזומים, מתחת המיקרוסקופ רואים שהם שבורים. יש כאן מצב שנקרא אי-יציבות קרומוזומית, או אי-יציבות גנומית, ורואים כאן את הצורות המוזרות האלה, אלה הם קרומוזומים בלתי נורמליים, אחר כך אראה לכם איך נראים הקרומוזומים הנורמליים, וההופעה של הקרומוזומים הבלתי תקינים היא הסימן הראשון להופעת ממאירות. כי בנוסף לכל התסמינים שתיארתי, מדובר גם בנטיית יתר לפתח ממאירויות מממאירויות שונות, בעיקר לאוקמיות ולימפומות. זוהי חלוקת הממאירויות השונות בחולי AT. וכאשר טיפלו בחולי AT בשנות ה-60 המוקדמות, חולי AT שחלו במחלה ממארת, בדרך טיפול מקובלת, הקרנה בקרינה מייננת, רדיותרפיה, לא תאמינו מה קרה, הם מתו כתוצאה מהטיפול. וזאת משום שבדרך טרגית זאת התגלה תסמין נוסף של המחלה, רגישות קיצונית לקרינה מייננת. כלומר, אותה קרינה, מנת קרינה שמטפלים בה בחולי סרטן, שיכולה לגרום לכל היותר לאיזו אדמומית קלה על האור, הרגה את החולים האלה. ואני מבקש שתזכרו את העובדה הזאת, דווקא התסמין הזה שנמצא כאן בתחתית הרשימה, נראה כאילו הוא
האזוטרי ביותר, הלא שייך לכל התמונה הקלינית, הדרמטית שהראיתי לכם, אבל הוא חשוב ביותר. תזכרו את הרגישות הקיצונית לקרינה מייננת. אני חוזר אל הסיפור שלנו. הצטרפתי כמובן אל מימון והגענו אל בית המשפחה, שנראה בערך כך, בית מושב טיפוסי, וישבנו עם הורי הילדים, ראינו כמה ילדים בריאים משחקים בחצר, לא ראינו ילדים חולים נוספים. ההורים, כפי שקורה בהרבה סיטואציות כאלה, לא רצו למסור מידע נוסף, למעשה בעצם התכחשו לאפשרות שהמחלה היא גנטית. אבל למעשה כבר אחרי שהתייאשנו מהשיחה הזאת והיינו בדרכנו החוצה, עברנו בתוך חדר נוסף באותו בית, ואז ראינו שני ילדים שנראו אחרת. היה ברור שמשהו מוזר בהם, וכאשר התקרבנו אליהם ראינו גם את העיניים האדומות, וכאשר הם עשו מספר צעדים ראינו את האטקסיה החריפה. אכן זו באמת הייתה AT. ולמעשה בעצם, אם אני מסתכל פה על, מראה לכם עכשיו את עץ המשפחה, רק כדי להסביר איך אנחנו בונים את העץ הזה, זהו מעט המחזיק את המרובה. ציור אחד ששווה לפעמים ארבעה עמודים צפופים. מרובה הוא זכר, עיגול הוא נקבה, זהו קשר של זוגיות, ואלה הם הילדים, אתם רואים, שני בנים, שתי בנות, ובדרך כלל, אם אנחנו מדגישים בצורה כזאת את הסימון, מדובר בדרך כלל בבן אדם שיש לו מחלה, אותה מחלה שבה מדובר. ואם נחזור עכשיו למשפחה שלנו, הנה ההורים, וכאן אתם רואים את עשרת ילדיהם, וארבעה מתוכם בעצם היו חולים במחלה. אותה ילדה שהושפזה, שני הילדים שראינו, וילד נוסף שהגיע באוטובוס לבית הספר שעה קלה לאחר מכן. ושימו לב, תראו את הדור השני. זאת האחות הגדולה שהיא בריאה, היא נשואה לבן דוד, אלה נישואי קרובים, הם שניהם נשאים של הפגם הגנטי למחלה, אני מיד אסביר את זה, וגם להם שני ילדים חולים, שני דורות של חולים באותה משפחה. והיה ברור מדרך ההורשה של המחלה שמדובר בפגם גנטי מסוים, בגן כלשהו, מיד אני ארחיב את המושגים, גם גנטי וגן וגנום. והשאלה הייתה כמובן, כיצד יכול פגם גנטי מסוים, אחד שפוגע כנראה באיזושהי פונקציה ביולוגית בגוף, לגרום למחלה כל כך מורכבת. שימו לב, מערכת העצבים, מערכת החיסון, נטיית יתר לסרטן, ניוון של רקמות, הרגישות לקרינה, איך היא מתקשרת לכל זה, וכל זה בעצם כתוצאה מפגם באיזושהי פונקציה ביולוגית, כמובן איננו יודעים מהי. ובדרך חזרה לירושלים אמרתי למיימון שאני חושב שיש לי נושא לדוקטורט, והנושא הוא AT. ולמחרת בבוקר התחלתי לעבוד על AT, וגם הבוקר עדיין עבדתי על AT. כמה מילים עוד על תפוצתה של המחלה, זה חשוב. המחלה בעצם נמצאת בכל אוכלוסיות האדם. כאמור, נדירה ביותר, בישראל, בישראל ובשטחי הרשות הפלסטינית, בראש וראשונה, ככל שמדובר בין יהודים, מדובר ביהודים יוצאי מרוקו. יש גם כמה משפחות יוצאות תימן. הנה מפת מרוקו, ובה מסומנים ערי המוצא של אותן משפחות, למרות שאלה מקומות שונים ומשונים במרוקו, רחוקים זה מזה, אנחנו יודעים כגנטיקאים שבעצם הפגם הגנטי מקורו באדם אחד שחי לפני כמה מאות שנים באזור קזבלנקה. זה מסוג האנליזות שגנטיקאים אוהבים לעשות. לאחר מכן התברר שהמחלה נפוצה בישראל ובשטחי הרשות הפלסטינית בין ערבים פלסטינאים, ואני מראה לכם כאן משפחה, זאת חולה ברשותה, התמונה כמובן מוצגת ברשותה של המשפחה, וזה רק כדי להדגיש שהעבודה שלנו כגנטיקאים, ואתם מיד תראו את זה, תלויה מאוד מאוד בשיתוף הפעולה של החולים ומשפחותיהם. היא מתחילה בחולים ומשפחותיהם וגם מסתיימת בהם, והמשפחה הזאת, בעצם דוגמאות DNA מהמשפחה הזאת, היה להן חלק מכריע במחקר שלנו לאחר מכן.
גם בין דרוזים וגם בין בדואים. אז אמרתי לכם שהחלטתי לעבוד על המחלה הזאת, ואני מוכרח להגיד שבמשך השנים הלא מעטות שחלפו מאז, בפורומים שונים, לאחר סמינרים, הרצאות כגון זו, נשאלתי לא אחת, מדוע בעצם אני עובד על מחלה כל כך נדירה, מוזרה, שבקושי אפשר להגות את שמה, שאיש לא שמע עליה, ואתם יודעים מה, גם הרבה רופאים אינם מכירים אותה. למה לא לעבוד על בעיות יותר חשובות, בעיות יותר נפוצות? ואני תמיד אומר שיש לי שתי תשובות לשאלה הזאת, והתשובה הראשונה היא שאני חושב שאנחנו, וכשאני אומר אנחנו, אני מתכוון לקהילייה של הביו-רפואית, החוקרים והרופאים, ואפילו הקרנות שמממנות את המחקרים שלנו, אנחנו חייבים לחולים במחלות הקשות והנדירות האלה, ולמשפחות שלהם, אותה תשומת לב, אותה השקעה, בהשקעה אינטלקטואלית, מאמצים, מימון, שאנחנו משקיעים גם במחלות הנפוצות, שהרי אתם רואים, זו טרגדיה איומה, המחלה כזאת. זוהי המחלה של החולים האלה, להם זה לא משנה אם היא נפוצה או לא, וזה חוב שלנו כלפיהם. זוהי החובה האנושית. ואמרנו, אם אתם זוכרים את כותרת ההרצאה, שיש עוד משהו לצידה של החובה האנושית. וזה חוזר לשאלה ששאלתי את עצמי, אם כך, מה יכולה להיות אותה פונקציה ביולוגית שפגועה ככל הנראה בחולים האלה, שכאשר היא תקינה, הכל בסדר, אבל כאשר היא פגועה, נפגעות כל כך הרבה מערכות בגוף. הרי ברור שאם אנחנו נרד לשורש המחלה הזאת, נבין את הפגם המולקולרי-פיזיולוגי במחלה המסוימת הזאת, ככל שהיא נדירה, אפילו אולי אם היה חולה אחד ויחיד בעולם כולו במחלה הזאת, הרי די בזה כדי להגיד לנו משהו. החולה בעצם מסמן לנו את אותה פונקציה, את אותו גן שפגום בו, ומיד נראה מהו הגן. ובעצם התמונה הקלינית הזאת מזמינה אותנו, רומזת לנו שאנחנו צריכים לחקור את המחלה כדי לזהות אותה פונקציה ביולוגית, ואם נבין את המחלה, בוודאי נבין משהו חדש על עצמנו, משהו שיהיו לו השלכות שהן רחבות היקף הרבה יותר מאשר המחלה הנדירה עצמה. תחשבו על מחלות עצבים, על מערכת החיסון, על נטיית יתר לסרטן, נושא חם ולוהט במחקר הרפואי היום, ואותה רגישות לקרינה שמיד אני חוזר אליה כל הזמן. כך שיש בהחלט סיבה, אם תרצו, מדעית, רפואית, ביו-רפואית טובה, לחקור את המחלה הזאת. ואני רוצה עכשיו באיזשהו מאמר מוסגר, בסדרה קצרה של שקופיות, להבהיר כמה מושגים לטובת אלה מכם שאינם באים מהתחום הביולוגי, כדי שלאחר הסדרה הקצרה הזאת נדבר כולנו שפה אחת ודברים אחדים. אז אמרנו, טכנולוגיה מורכבת, אבל עקרונות פשוטים. ולמעשה בעצם הטכנולוגיה שאנחנו משתמשים בה, בעיקר אותה טכנולוגיה שהשתמשנו בה כדי להבין את הפגם הראשוני במחלה, מבוססת על מהפכה שחלה בחקר הגנטיקה של האדם בעשורים האחרונים, נקראת מהפכת הגנטיקה החדשה. והמהפכה הזאת אפשרה לנו לפני כמה עשרות שנים להיכנס אל תוך נבחי המולקולה הזאת, מולקולת ה-DNA, שהיא בעצם מרכיבה את הגנום שלנו, סך כל תכונותינו התורשתיות, והפענוח של מבנה המולקולה הזאת והרצף שלה. הטכנולוגיה שאפשרה לנו להיכנס אל המולקולה הענקית הארוכה הזאת, ולפענח את צפונותיה, היא בעצם זאת שעמדה ביסוד המהפכה הזאת, ואפשרה לנו באמת להתקדם ולהבין מספר רב של מחלות תורשתיות. אז באמת כמה מושגי יסוד, ואני בטוח שכולם יודעים שגופנו, רקמותינו, בנויות תאים, ובתוך התאים רעש מאומה, כאן יש מין דיאגרמת חיוות כזאת, כמין משל לכל המעגלים המורכבים, הביוכימיים, מעגלי החיים שסובבים בתוך התא. אתם רואים כאן במרכז התא הגרעין וסביבו,
עוד חלקים שונים ומשונים, ויש כמובן דופן חיצונית לתא, כל רקמותינו בנויות מתאים כאלו ואחרים, וההבדל בין הרקמות הוא בכך שהתאים שונים זה מזה בצורתם ובתפקודם, וכל אלה ביחד מרכיבים את הגוף השלם, גם את המוח שלנו. אז התא הוא בעצם יחידת החיים הבסיסית בגופנו. את רוב הפעילויות האלה שמתבצעות, רוב תהליכי החיים בתא מבצעות מולקולות שנקראות חלבונים, וגם זה בוודאי מושג שאתם מכירים. ושימו לב, יש כאן ציור קצת מורכב, אבל אם תסתכלו, תראו שבעצם מדובר פה על איזשהו מין חוט או סרט או מחרוזת של חרוזים. אם נמתח את זה בעצם, נקבל מולקולה לינארית. כמין מחרוזת של חרוזים, ויש כאן בעצם 20 סוגי חרוזים. תארו לעצמכם שיש לכם 20 שקים עם חרוזים בצבעים שונים, ואתם חופשיים לבנות מהם שרשרות כרצונכם. באורך שונה, בהרכב שונה, מובן שמספר האפשרויות הוא אינסופי. זה המבנה הבסיסי של החלבונים, והמעקובת, הרצף הבסיסי של אבני הבניין האלה, הוא זה שמכתיב אחר כך ארגון מרחבי שלהם, יצירת מבנים מרחביים וגם את התפקוד שלהם. מה שאני בעצם רוצה להגיד הוא שהמידע הבסיסי על מבנהו ופעולתו של החלבון הוא בעצם מאוד פשוט, כי הוא נעוץ, הוא נגזר מהרצף, רצף לינארי של אבני בניין. וחלק גדול מהמידע הגנטי הוא בעצם מכתיב את הרצף הזה. שאמרנו, אם הרצף הזה מכתיב כבר את התפקוד ו... עם מי החלבון הזה יעבוד ביחד, עם חלבונים אחרים, מה הוא יעשה, האם הוא יהיה אנזים שמזרז פעילות ביוכימית, או יהיה חלק מדופן התא, כל זה גלום בעצם ברצף הזה, אז זה חלק ניכר מהמידע הגנטי, חלק נוסף מהמידע הגנטי הוא מתי לייצר את החלבונים, באיזה קצב לייצר אותם, איזה חלבונים לייצר. זהו בעצם אחת החטיבות הבסיסיות של המידע הגנטי. ואם נחזור רגע אל התא ונסתכל עכשיו שוב במבט מקרוב אל התא, ובואו נרכז רגע את המבט אל הגרעין. כאן בתוך הגרעין מקופל חוט ארוך ביותר, שאורכו הפיזי, האמיתי, בכל תא מתאי גופנו, הוא 3 מטרים. התא הוא הרי כולו כמה מיקרונים, אז תארו לעצמכם חוט של 3 מטרים, אם היינו יכולים למתוח אותו, ממש פיזית 3 מטרים, שבנוי מ3 מיליארד אבני בניין. שוב אותו עיקרון של מולקולה לינארית, סרט ארוך שבנוי מאבני בניין, וזהו כמובן הסליל הכפול המפורסם. ואם תסתכלו פה על הצבעים, תראו שמספר הצבעים הוא קטן בהרבה מאשר בחלבונים. אם שם אמרנו שיש 20, פה יש רק 4. אז אם אנחנו נסתכל על המולקולה הזאת מקרוב, זה נראה כמו סולם שפיתלו אותו, אבל אפשר להסתכל עליו במבט או לשטח אותו, ואתם רואים כאן את מוטות הסולם ואלה השלבים, ואתם רואים כאן בעצם החלקים הפנימיים, אתם רואים שיש כאן בעצם מוטות שבנויים משתי אבני בניין שחוזרות על עצמן, ועיקר השונות הוא כאן בפנים במרובעים הצבעוניים האלה. אלה 4 אבני הבניין הולכים של ה-DNA, וגם פה בעצם מדובר על רצף. כי אם אנחנו ניקח את המולקולה הזאת ואנחנו נפריד למען הנוחות בין הגדילים, אנחנו קוראים לה לכל צד כזה של הסולם גדיל, strand באנגלית, אז תראו שבעצם שוב אנחנו חוזרים לסיפור, אותו סיפור של מעקובת, אלא שהפעם יש לנו רק 4 אבני בניין, שאנחנו קוראים להם בקיצור A, T, G ו-C, ואנחנו אם כך מדברים על 3 מטר של החוט הזה, כאשר יש בו 3 מיליארד חזרות של אבני הבניין, והרצף שאנחנו קוראים הוא A-T-T-G-C-C-A-T-A-T, וכך 3 מיליארד פעמים. זהו, כפי שכתוב פה, ההארד דיסק שלנו. זה הדיסק הקשיח שבו נמצאות כל תכונותינו הגנטיות. המידע הגנטי של כל מה שאנחנו, אם תרצו, ובלי להיכנס לשאלות הפילוסופיות של גוף ונפש, אבל כל המידע הגנטי שמכתיב מה שאנחנו, והמידע שאנחנו גם מורישים לצאצאינו, הוא בעצם אותו רצף של A, T, G ו-C. כיצד המידע הזה, אתם מבינים שהמידע הזה בעצם, ואני ממשיך באנלוגיה מתחום המחשבים, צריך להיות מתורגם למידע מסוג אחר.
על פי איזשהו קוד. בואו נסתכל שוב על התא. מולקולת ה-DNA יכולה באמת להיפתח, הגדילים ייפרדו זה מזה, והם ישמשו כתבנית ליצירה של מולקולה אחרת, שגם היא סרט ארוך, היא נקראת RNA, ויש לה רק גדיל אחד, ויתרונה הגדול הוא שמצד אחד היא העתק נאמן למקור של ה-DNA, אבל מצד שני היא יודעת לעשות משהו שה-DNA לא יודע לעשות. היא יודעת לצאת מהגרעין החוצה, וכאן היא נפגשת עם הריבוזום, והיום כל אחד בישראל מכיר את המונח הזה, בגלל פרס נובל שקיבלה עדה יונת על פענוח המבנה של אותו חלקיק. ומה עושה הריבוזום? הוא נצמד אל מולקולת ה-RNA ומטייל לאורכה כאשר הוא קורא את הרצף שלה, ותזכרו, זה רצף נאמן למקור של ה-DNA, הוא מתרגם אותו לרצף של חלבון. אתם רואים כאן את החלבון שהולך ומשתלשל מהריבוזום ככל שהוא מתקדם. קורא ומתרגם. הקוד שעל פיו מתורגם רצף אחד של RNA, שמייצג לנו את רצף ה-DNA, לרצף אחר של חלבון, הוא הקוד הגנטי המפורסם. גם זה מונח שוודאי כולם מכירים. וכך נוצרים החלבונים, ואם אנחנו מדברים על הגנים, אז פעם חשבנו שקטע אחד של ה-DNA שמכתיב חלבון אחד הוא הגן. זה גם היום נכון, אלא שהיום אנחנו יודעים שכל קטע כזה יכול להכתיב מספר חלבונים, במנגנון מורכב שלא ייכנס אליו. מכל מקום, זוהי ההגדרה של הגן, ומהגן לחלבון, החלבון לתא, התא לרקמה, ויצירת האורגניזם השלם. כך שאתם רואים עכשיו את שרשרת מעבר המידע הגנטי מגן לחלבון, והחלבון כמובן יש לו תפקיד. הוא יכול להיות אנזים שמזרז פעילות ביוכימית מסוימת, הוא יכול להיות חלק ממבנה של התא, ומה שאתם רואים כאן בעצם, הדיאגרמה המופשטת הזאת, היא מעגלי החיים, מעגלים מטאבוליים, כאשר העיגולים האלה הם בעצם חלבונים, והדבר הזה נועד בעצם להדגיש שהתא איננו סתם מין מרק של חלבונים שצפים בו, אלא שהחלבונים מאורגנים ביניהם וגם מדברים זה עם זה, ומשתפים פעולה זה עם זה, משום שאת רוב המסלולים המטאבוליים אי אפשר לבצע על ידי פעולתו של חלבון בודד. באים מספר חלבונים, עושים יד אחת ובונים את אותו מסלול מטאבולי, למשל פירוק של שומן שאנחנו ניזונים ממנו או מקבלים אותו במזוננו, שאמור להתפרק לכל מיני חומרי משנה. ואני בכוונה מזכיר דווקא פירוק של שומן, כי אני רוצה לציין שכאשר חל שיבוש במבנה או ברצף של הגן, החלבון שלנו או שלא נוצר בכלל או שלא מתפקד, ואז נפגעת גם הפונקציה. ובדרך כלל כאשר נפגעת הפונקציה, נפגעים כמה מסלולים סביבו. כלומר, פגיעה, אובדן של חלבון, בייחוד של אנזים, יכולה להיות משמעותית ביותר. ואם במקרה החלבון הזה אחראי לפירוק של חומר שומני, שהוא חלק ממזוננו, גם נוצר במטאבוליזם שלנו, אם החלבון לא קיים, החומר השומני איננו מתפרק, והוא מצטבר ומצטבר. זהו למשל הבסיס למחלה שאת שמה, אתם בוודאי מכירים, מחלת טייזקס, שבה יש פגם, ואני עכשיו אגיד עוד מונח גנטי, מוטציה, בגן שמכתיב את ייצורו של אנזים שמפרק חומר שומני מסוים. כשהחלבון לא נמצא, החומר השומני לא מתפרק, והוא הולך ומצטבר, ובראש ובראשונה ההצטברות שלו הורסת את מערכת העצבים. אתם תראו שמערכת העצבים רגישה במיוחד לפגמים מהסוג הזה. ומכיוון שמדובר במשהו שכתוב ב-DNA שלנו, והוא עובר מהורים לצאצאיהם, הרי שאותה מחלה חמורה היא מחלה תורשתית. עוד מונח שבוודאי אתם מכירים, הקרומוזומים. אז איפה פה הקרומוזומים שכולם מדברים עליהם? הנה ה-DNA, אותם 3 מטרים של חוט ארוך, זה באמת נראה ממש כמו מין ספגטי כזה. אבל כאשר התא צריך להתחלק, המרק הזה נארז בצורה, בזיוות מאוד מאוד קשיח, מתכווץ ונכנס לקרומוזומים. הקרומוזומים, אם כך, קיימים
אד הוק, רק בחלק קטן מחיי התא, ככה הם נראים, וזה רק בתא בזמן החלוקה. לאחר החלוקה לשני תאי הבת, הקרומוזומים ייעלמו, ונקבל שוב את המצב הרגיל. והנה, סט הקרומוזומים של האדם. שימו לב, יש לנו בסך הכל 46, שמסודרים, שימו לב, ב-23 זוגות. זהו מערך הקרומוזומים של נקבה, וזה מערך הקרומוזומים של זכר. דומים בכל, חוץ מאשר זוג אחד, קרומוזומי המין. שני קרומוזומי X בנקבה, קרומוזום X1 וקרומוזום Y בזכר. עכשיו שימו לב, יש כאן חלוקה לזוגות. כל קרומוזום נמצא כאן בזוג, כאשר אחד מבני הזוג מקורו באב, והשני מקורו באם. בתאי המין, בזרע ובביצית, יש לנו רק 23 קרומוזומים, וכל זוג מיוצג על ידי בן זוג אחד. מתאחדים הביצית ותא הזרע, ומקבלים שוב את המערך של 46. וכך אנחנו מקבלים את תכונותינו, מחציתן מהאב, מחציתן מהאם. אבל הסידור הזה בזוגות הוא חשוב מאוד סיבה. בכל אחד משני בני הזוג נמצא בעצם אותו מערך גנטי, אותם גנים. מכאן אנחנו למדים שכל גן על הקרומוזומים האלה נמצא בשני עותקים. שני עותקים. ואיך עובר בעצם בתורשה, או איך עוברת בתורשה מחלה כמו מחלת טי סאקס, או מחלה כמו ציסטיק פיברוזיס, וגם מחלה כמו AT. אם אנחנו אומרים, בואו נסתכל על אחד הקרומוזומים, הנה הזוג אצל האב והזוג אצל האם, וכאן נמצא לו גן שנקרא לו A. ולגן יש שתי צורות. הצורה התקינה, נסמן אותה ב-A גדול, והצורה שמסומנת ב-A קטן היא הצורה המוטנטית. למשל, זהו עותק פגום שאיננו יכול לייצר חלבון תקין. אז אם אמרנו שיש לכל אחד מאיתנו שני עותקים, יש כמובן שלוש אפשרויות. או שיש לנו שני עותקים תקינים, והכל מצוין, או שאנחנו נשאים, יש לנו עותק אחד תקין ואחד פגום, או הגרוע מכל, כאשר יש לנו שני עותקים פגומים. אלה שלוש האפשרויות. מחלות מהסוג של AT, ציסטיק פיברוזיס וטי סאקס, נקבעות בדרך כזאת. כלומר, החולים, שני עותקי הגן פגומים בהם. ההורים, מטבע הדברים, הם נשאים. שהרי מה קורה כאשר שני נשאים מעמידים צאצאים ביחד? הרי כל צאצא מקבל עותק אחד מהשניים, וזה אקראי, מהאב, אחד מהשניים, מהאם. אלה הם כל האפשרויות. ואתם רואים שמבין ארבע האפשרויות יש לנו כאן צאצא שיש לו שני עותקים תקינים, שני צאצאים שהם נשאים כמו ההורים, וצאצא אחד שהוא החולה במחלה. כמו אותם ילדים חולים, אני חוזר אל אותה משפחה, שיש לו שני עותקים פגומים. שימו לב, מתוך ארבעת הילדים, שניים הם נשאים. הדבר אומר שבכל הריון והריון, הסיכון ללידת ילד חולה הוא 25%. שוב ושוב, באופן בלתי תלוי בהריונות הקודמים, 25%. זה בעצם הייעוץ הגנטי שיכולנו לתת אז באותה תקופה. זוהי המחלה, זו דרך ההורשה, 25% סיכון לילד חולה נוסף בכל הריון. לא אפשר, אי אפשר היה לעזור למשפחה מעבר לכך. היום אתם יודעים, אנחנו יכולים לעזור בהבחנה טרום לידתית למשל, אבל באותה תקופה זה לא היה אפשרי לגבי AT, לא היה אפשרי לגבי רוב המחלות, ובעצם הותרנו את המשפחה עם הסיכון הזה ועם ההחלטה האם להביא ילדים נוספים לעולם. התחלנו לעבוד על AT באמצעים ובשיטות שהיו אפשריים אז. ואני עכשיו מדגיש שוב דווקא את הרגישות הקיצונית לקרינה מייננת. הרגישות הקיצונית לקרינה מייננת שהובחנה בחולים כמובן גרמה לכך שלא יטפלו בהן יותר ברדיותרפיה.
ובכלל, הרי איננו עושים ניסויים בחולים, אבל מה שאנחנו כן יכולים לעשות הוא לגדל שורות תאים מהחולים. ואפשר לקבל, לגדל שורת תאים מדגימת דם או מביופסיה קטנטנה של אור עמת היד. ואת העבודה הזאת, שהייתה עבודת הדוקטורט שלי, ביצעתי בהדרכתו המסורה של פרופסור יחיאל בקר, שלא מזמן חגגנו את יום הולדתו ה-80. ואנחנו מגדלים בצלחות, בבקבוקים, תאים של אנשים בריאים ושל חולי AT, ומנסים להבין האם, או לראות האם נוכל בעצם לשקף במעבדה את אותה רגישות קיצונית לקרינה מייננת שהוקרה בחולים בגלל שהם נפגעו כתוצאה מהקרנה. וככה זה נראה. אנחנו מטפלים עכשיו בתרביות הרקמה, כמובן, לא בחולים, במנות עולות של קרינה מייננת, ובודקים את אחוז התאים השורדים את הטיפול. ברור שככל שנגדיל את מנת הקרינה, אחוז התאים השורדים יקטן, לכן העקומות יורדות. אז אלה הן העקומות המתייחסות לתאים בריאים, ואלה הם תאים מחולי AT. כלומר, אם תסתכלו למשל על הנקודה הזאת, אותה מנת קרינה שכמעט לא מפריעה בכלל לתאים הבריאים לגדול, הורגת למעשה לחלוטין את כל התרבית כשמדובר בחולי AT. אותה רגישות קיצונית לקרינה שפגעה כל כך קשה בחולים, משתקפת בתרבית הרקמה. וזאת רק דוגמה אחת, כיצד אנחנו בעצם יכולים להשתמש בתאים מגופם של אנשים, כדי להמשיך את המחקר, אנחנו יכולים להקפיא אותם, לשמור אותם לאורך זמן, איננו צריכים להטריד יותר את החולים. האמת היא שיש בידינו מאות שורות תאים מחולים שלצערנו כבר רובם אינם עמנו עוד. והמסקנה מהעבודה הזאת הייתה שהרגישות הקיצונית לקרינה המייננת נובעת מתגובה לקויה של התאים האלה לנזקים לדי-אן-איי. כבר אז ידענו שהרגישות הקיצונית לקרינה היא התסמין שבו דווקא אנחנו צריכים להיאחז. הוא המפתח להבין את המחלה כולה, וממנו צריך להתחיל. עכשיו, מה פירוש ליקוי בתגובה לנזקי די-אן-איי? הדי-אן-איי שלנו הוא מולקולה נהדרת. הדיסק הקשיח שלנו היא בנויה בצורה מופלאה כדי באמת להחזיק את כל תכונותינו הגנטיות, היא מסוגלת להכפיל את עצמה, כפי שעברנו להעביר את המידע אל החלבונים דרך ה-RNA, אבל כפי שאתם יכולים לתאר לעצמכם, החוט הארוך הזה הוא גם רגיש ביותר לפגיעתם הרעה של גורמים פיזיקליים וכימיים, החל מקרינות למיניהם, מזהמים סביבתיים, גם חומרים שנמצאים במזון, בוודאי שנמצאים בעשן סיגריות, אבל ה-DNA נפגע קשה כתוצאה מפעולתם של הכימיקלים האלה, ונגרמים בו שלל נזקים, שכפי שאתם מבינים, אסור שיישארו ב-DNA, שהרי נזק ל-DNA פירושו שינוי במתכונת הגנטית. ואנחנו את זה כמובן רוצים למנוע. אנחנו יודעים היום ששינויים ב-DNA גורמים לא רק למוטציות, למחלות תורשתיות, אלא הם גם בעצם המניע העיקרי שיוצר את המחלות הממאירות. ה-DNA בתאים סרטניים פגוע באלף ואחת דרכים. ולכן חשוב מאוד שנשמור על יציבותו ותקינותו של ה-DNA היקר שלנו. מה גם שרוב הנזק שנגרם ל-DNA הוא בעצם לא נגרם כתוצאה מפגיעה של גורמים חיצוניים. גם אם נגור בסביבה סטרידית לחלוטין ולא יקרינו אותנו ונאכל רק מזון אורגני לא מרוסס, עדיין נגרם נזק רב מאוד ל-DNA כל הזמן, כל יום וכל שעה, בכל תא מתאי גופנו. והמספרים הם מדהימים. זוהי שורה של נזקים שונים ומשונים. כמות הנזקים האלה ב-DNA של תא אחד, כל תא מתאי גופנו, ביממה. חישוב מהיר מראה שמאז שהתחלנו פה את ההרצאה, ה-DNA בכל תא מתאי גופם של כל הנוכחים פה, כולל המרצה, נפגע כבר עשרות פעמים. אבל יש בגופנו מנגנונים שמגיבים
ומתקנים את הנזק במהירות. ואתם מבינים שהם צריכים לעבוד כל הזמן. מתי מתחילה הבעיה? כאשר המנגנונים האלה אינם מתפקדים ביעילות הדרושה. שהרי המנגנונים האלה בעצם בנויים גם הם על חלבונים. יש הרבה מאוד חלבונים שתפקידם הוא להתעסק עם שמירת יציבות הגנום. כל חלבון, אמרנו, מוכתב על ידי גן. פגיעה בגן שמכתיב חלבון שתפקידו להגן מנזק ב-DNA, אני משאיר לכם לתאר לעצמכם מה צורה תהיה לה לאותה מחלה תורשתית שנגרמת על ידי מוטציה כזאת. ואתם כבר מבינים ש-AT בהחלט מייצגת מחלה כזאת. כאן למטה, בתדירות, בפרופורציה מאוד מאוד צנועה, אבל עם נזק עצום, נמצא נזק מסוים אחד, שאנחנו קוראים לו שבר דו-גדילי, שזה בעצם, במילים פשוטות, קרע ב-DNA. אתם רואים? הפסקת רציפות המולקולה. זה למשל נזק קריטי שנגרם על ידי קרינה מייננת. הוא פשוט קורע את מולקולת ה-DNA. זה נזק חמור בצורה בלתי רגילה. הוא יכול להיגרם על ידי קרינות סביבתיות, על ידי קרינות שהן מעשה ידינו. אבל בעצם רוב השברים נגרמים כל הזמן בתא על ידי אותם רדיקלים חמצניים, אנחנו קוראים להם, תוצרי לוואי של המטאבוליזם הנורמלי, שהם האחראים לכך שה-DNA שלנו נפגע כל כך הרבה. וזה נזק קריטי. הנה, הציור הזה הוא בא לתאר עד כמה הוא דרמטי. די בשבר דו-גדילי אחד, בתוך אותם 3 מטרים, כדי להרוג את התא, בייחוד אם התא הזה אמור להתחלק, או גרוע מזה, לגרום לשינוי במבנה הקרומוזום. והקרומוזומים הלא נורמליים האלה שהראיתי לכם בהתחלה, השינויים האלה הם אחד הכוחות שמעלים את התא הנורמלי על מסלול התא, על המסלול הסרטני. כלומר, נזק דו-גדילי, נזק איום ונורא, ואכן באמת יש, אנחנו יודעים היום, שיש מערכת הגנה מאוד משוכללת שמזהה את הנזק הזה, את השבר הזה מיד כשהוא קורה, תוך שניות, מתקנת אותו, וכאשר הכל תקין, הכל בא על מקומו בשלום, ממש תוך שניות או דקות ספורות. והשורה התחתונה של אותה עבודת דוקטורט שעשיתי אז, הייתה שהנזק המסוים הזה שתאים AT, כלומר חולי AT, אינם יכולים להתמודד איתו, הוא השבר הדו-גדילי. אז הבנו משהו חשוב, אבל עדיין איננו יודעים, אם כך, מה בעצם הפגם הבסיסי, מהו החלבון. עכשיו אני כבר מדבר איתכם בשפה שהיא משותפת לכולנו. מהו הגן שפגוע? מה החלבון שהגן הזה מכתיב? אנחנו יודעים דבר חשוב, אבל אנחנו כרגע על איזושהי פרשת דרכים ולא יכולים להתקדם, כי בעצם אנחנו לא יודעים לא מה הגן ולא מה החלבון. אז יש לנו תובנה מאוד חשובה על המחלה הזאת, אבל האם באמת זה מה שגורם לניוון של מערכת העצבים ולחסר החיסוני ולנטיית היתר לסרטן? אולי כן, אולי לא, זה לבטח מה שגורם לרגישות לקרינה מייננת. זה ברור. אבל כדי שנמשיך ונבין, עדיין אין לנו את הפונקציה, יש לנו את קצה החוט. אנחנו צריכים בעצם לתפוס את הגן הפגוע במחלה הזאת, ולזהות את החלבון שהוא מכתיב, ולזהות את התפקיד הביולוגי שלו. ומה שבעצם קרה ב-AT, קרה גם בהרבה מאוד מחלות אחרות. התחלנו מחולים, ממחלה. תמונה קלינית, עבודה משותפת עם הקלינאים, עבודה גנטית מולקולרית במעבדה, מביאה לזיהויו של הגן. זיהוי הגן מביא אותנו אל זיהוי החלבון, וזיהוי החלבון
מוביל אותנו אל חקר התפקיד שלו. אולי לא כל הציורים פה כרגע מובנים, אבל יהיו ברורים בהמשך. זה מה שקרה עם AT, אנחנו היינו שותפים למאמץ הזה, כי הגן ל-AT זוהה במעבדה שלנו, זה כבר היה כאן באוניברסיטת תל אביב. וזה מה שקרה עם הרבה מאוד מחלות אחרות, ואלה בעצם המחקרים הרבים האלה, כל אחת, כל מעבדה עם המחלה שהיא התעניינה בה, הם אלה שבעצם הביאו בסוף ליצירתו של פרויקט הגנום האנושי, שהביא לפענוח רצף הגנום האנושי כולו. חשוב להזכיר שכל רוב הטכנולוגיות והקונספציות שנמצאות ביסודו של פרויקט הגנום האנושי, נוצרו במאות מעבדות שכל אחת היה לה איזה מיני פרויקט גנום אנושי משלה על הגן המסוים שלה. ואיך הדבר הזה נעשה? השיטה או הגישה לזהות גנים של מחלות תורשתיות, כאשר נקודת המוצא שלנו היא מה שעד עכשיו סיפרתי לכם, חולים ומשפחותיהם. אנחנו אל מול החולה, בקליניקה או בביתו של החולה, ואין לנו יותר מזה. לצאת מנקודת המוצא הפשוטה הזאת ולהגיע אל הגן. דרך אגב, בקרוב יחולקו באוניברסיטת תל אביב פרסי דן דוד לשלושה חוקרים שבעצם הם אלה שפיתחו את עיקריה של השיטה הזאת. ומה אומרת השיטה הזאת? אתם כבר יודעים שיש לנו גנום ענק, יש לנו למעלה מ-20 אלף גנים. אנחנו עכשיו מחפשים, אנחנו במרדף אחרי גן אחד, אותו גן שפגוע, שפגום בחולים ב-AT, בתוך כל הגנום. יש בידינו משפחות עם חולים. אנחנו מבצעים אנליזה גנטית, שלא אכנס לפרטים כיצד אנחנו עושים אותה, אבל חשוב להזכיר שהיא מתבצעת בשיתוף פעולה הדוק מאוד עם החולים ומשפחותיהם, ובלי שיתוף הפעולה הזה, שכבר הזכרתי אותו, אנו באים. לא יכולים לעשות את העבודה הזאת. ומה שאנחנו מנסים לעשות הוא בעצם למקם את הגן שעדיין איננו יודעים מהו. למקם אותו לאזור מסוים בגנום. באופן ספציפי, לקרומוזום מסוים. ומה שאני מראה לכם פה, אתם רואים בדרגת הפרדה, בדרגת רזולוציה הולכת ועולה, אנחנו מבצעים שוב ושוב אנליזה גנטית, עדיין לא יודעים מהו הגן, אבל אנחנו ממקמים אותו, לכן זה נקרא שיבוט איתורי, positional cloning, כי הוא מבוסס על המיקום של הגן, ואז כשאנחנו נמצאים כבר במרווח מצומצם יחסית, אנחנו נבודד את כל הגנים שנמצאים באזור הזה, בתהליך שנקרא צייד גנים, ג'ין הנטינג, זה מונח מקצועי. כך עשינו את זה אז. היום, כמובן, רצף הגנום נמצא במחשב. אבל אז היינו צריכים לזהות את כל הגנים שנמצאים באותו אזור, יכול להיות כמה עשרות. אחד מהם הוא הגן שאנחנו מחפשים. איך נזהה מיהו הגן שאנחנו מחפשים? נפענח את הרצף של הגנים האלה ונשווה את הרצף של כל גן וגן ב-DNA של אנשים בריאים ואנשים חולים. הגן שאנחנו מחפשים יזהה את עצמו על ידי המוטציות שאנחנו נמצא בו רק ב-DNA של החולים כמובן, ולא ב-DNA של הבריאים, שבדרך כלל גם אינם קרובי משפחה שלהם. נשמע פשוט מבחינה קונספטואלית, אבל דומה לחיפוש מחט בערימה של שחת, ויש שהמשילו את זה לחיפוש של טעות דפוס באנציקלופדיה. צריך בהתחלה למקם את הכרך, הנכון לזהות את הכרך, את העמוד, את המשפט והמילה. כלומר, במילים אחרות, אם קרחי האנציקלופדיה הם הקרומוזומים, צריך בהתחלה למקם לקרומוזום מסוים, לאזור מסוים בקרומוזום, ואז להתחיל לנבור בתוכו ולזהות את כל הגנים. כאמור, הקונספציה הזאת והשיטות התחילו להיווצר בתחילת שנות ה-80, כאשר הייתי בהשתלמות פוסט-דוקטורט אצל פרופסור סם לאט המנוח, שכפי שאתם רואים, נפטר בדמי ימיו, וסם ידע על ההתעניינות שלי ב-AT, ולמעשה בעצם יום לפני שעזבתי את המעבדה בדרכי חזרה לארץ, לאוניברסיטת תל אביב, קרא לי למשרדו ואמר, חובתך
לנסות לזהות את הגן הזה. ואני בטוח שאתה תעשה את זה. כך הוא אמר לי. אז כשחוזרים לארץ עם ציווי כזה, אין כמובן ברירה אלא לעשות את זה. היה כאן... כן. היה כאן עוד סיבוך נוסף. אמרנו שמדובר בגן בודד. גן בודד בכל משפחה. אבל נתונים שונים ממעבדות שונות, שבדיעבד התברר שלא היו נכונים, רמזו על כך שהמחלה הזאת בעצם יכולה להיקבע על ידי כמה גנים שונים. כלומר, בכל משפחה גן אחד, אבל במשפחות שונות גנים שונים. אנחנו מכירים תופעה כזאת, זה נקרא הטרוגניות גנטית. וזה כמובן מציב בפנינו משימה ממש הרקוליאנית, משום שכל הקונספט של שיבוט איתורי הופך להרבה יותר מורכב כאשר מדובר על כמה גנים שצריך לרדוף אחריהם. למשל, אי אפשר לאחד נתונים ממשפחות שונות, אלא אם כן יודעים איזה גן הן מייצגות. והגנים ההיפותטיים נקראו ATA, ATC, ATD ו-ATE. ואם אמרנו שצריך למקם את הגן לקרומוזום מסוים, המיקום הראשוני הגיע מארצות הברית, במשפחה שייצגה את הגן ATA, משפחה גדולה, ככל שהמשפחה גדולה יותר, האנליזה הגנטית חזקה יותר, משפחה מכת האמיש בארצות הברית. המיקום היה לקרומוזום מספר 11, אתם רואים כאן באזור הזה. לנו הייתה משפחה, אותה משפחה שהראיתי לכם קודם, שידענו, כך חשבנו, שהיא מייצגת גן אחר ל-AT, הגן ATC. אבל כאשר בדקנו את מיקומו של הגן ATC, הוא נפל בדיוק לאותו אזור. ולמעשה בעצם גם הגן ATD ו-ATE מופו, עדיין לא היו מוכרים. והנחנו לפיכך שיש פה ארבעה גנים שיושבים זה ליד זה, כאן באזור הזה על קרומוזום 11. המרוץ התחיל, ואני אומר מרוץ, משום שהיו שותפות לכך הרבה מאוד מעבדות, כדרכם של מרוצים כאלה, והעבודה הזאת נמשכה 8 שנים. הרבה פעמים נשאלתי, אפילו בצורה מאוד בוטה, מה גורם לך לחשוב שאתם תצליחו לעשות את זה, כאשר מולכם בעצם מתחרות בכם קבוצות הרבה יותר חזקות מארצות הברית ומאירופה, עם הרבה יותר משאבים, עם גישה קרובה למקורות מידע. ואמרתי, ופעם אחת זה היה באמת בסמינר כזה, בשאלות והתשובות שאחרי הסמינר, שבכל תקופה עשינו, הקבוצה שלנו עשתה את מה שניתן היה לעשות כדי לרדת לשורש המחלה הזאת. וברור שבשלב הזה, זה היה אז בסוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90, מה שצריך לעשות הוא הדבר הזה. ולכן זה מה שאנחנו עושים. וזהו ה-happy end, הדיאגרמה הפשוטה הזאת מתארת את סיכומן של אותן 8 שנות עבודה במעבדה, כאשר ביום מסוים אחד, כאשר בדקנו את המבנה של גן מסוים, אחד הגנים שצדנו באזור הזה, במשפחה הזאת, להורים, 3 חולים, אחות בריאה, אתם כבר יודעים לקרוא את זה, ומתחת לכל בן אדם, אתם רואים כאן את הסימונים, את הקווים השחורים האלה, זה בעצם צילום של פילם דומה מאוד לפילם של משתמשים בו במכון הרנטגן. ואתם יכולים לראות שאם נניח זהו, זוהי הביקורת התקינה, בן אדם בריא, אתם רואים כאן את דגם הפסים, 2 הפסים האלה, ברור שבחולים איננו רואים כלום. ואומרת לי הסטודנטית, יש משהו מוזר בגן הזה, במשפחה הזאת. זאת אותה משפחה שאת התמונה שלה הראיתי לכם קודם. הנה היא כאן. והמשפחה הזאת מייצגת את הגן ATA. ברור לפיכך שאחרי 8 שנות עבודה הגענו אל אחד הגנים, הגן ATA. והשאלה היא עכשיו היא זאת, האם אנחנו בתוך כל המרוץ הזה והמרדף הזה אחרי הגן עם כל הדיסאינפורמציה שמסביב, הולכים לפרסם את הממצא שלנו, שהרי אנחנו כנראה הראשונים שהגענו אל הגן ATA, עדיין מדריכה את מנוחתנו השאלה, האם זהו באמת אחד מ4 גנים, הגן ATA, או שזהו
הגן האחד והיחיד ל-AT. אולי יש רק גן אחד, וזה הגן הזה. ברור שיש הבדל עצום בין מצב שבו יש ארבעה גנים, ויש גן אחד. לא רק משום שזה אומר שלא נצטרך לרדוף אחרי ארבעה גנים, אלא גם מסיבות נוספות שמיד אני אראה אותן. והחלטנו שלא מפרסמים, ולמרות המרוץ והאווירה המתוחה, אנחנו עושים את הדבר הפשוט הבא. מחפשים בגן הזה מוטציות בחולים ממשפחות שמייצגות את ATC ו-ATD ו-ATE. וזוהי הטבלה המקורית מהמאמר, שמראה שאכן בכל המשפחות האלה יש בגן הזה מוטציות. ואכן באמת הכותרת של המאמר הייתה גן יחיד ל-AT, כשהמילה יחיד היא כאן בעלת משמעות עצומה. וזאת מדוע? כי זה אפשר עכשיו זיהוי של נשאים והבחנה טרום לידתית של המחלה. אילו אלה היו ארבעה גנים, עוד הייתה דרך ארוכה לפנינו, וכל משפחה הייתה מייצגת גן אחר, ואי אפשר היה לסייע לה, אלא אחרי שיודעים איזה גן פגוע בה. אבל אם יש רק גן אחד, למעשה על סמך המידע באותו מאמר, אפשר היה לבצע זיהוי נשאים והבחנה טרום לידתית של המחלה בכל משפחה של AT בעולם. וקראנו לו ATM, זאת הפררוגטיבה של מי שמזהה את הגן, לתת לו את שמו, שזה ראשי תיבות של AT mutated. יש גן, אבל אתם יודעים שבכך לא שלמה המלאכה. מה עושה החלבון שהוא מכתיב? את העבודה עושה החלבון. אנחנו צריכים אם כך עכשיו בעצם להפסן את כל הידע שרכשנו, הטכנולוגיות שהביאו אותנו אל הגן, ולמעשה לעבור לתחום אחר בביולוגיה, כדי לזהות את החלבון ולהבין מה הוא עושה. מישהו שאל אותי אז, באחד הכנסים, What's your next gene? מה הגן הבא שלך? אמרתי, לא הבנתי את השאלה, אין גן אחר, אנחנו עובדים על AT. פירוש הדבר, שלמרות שאנחנו לא אנשי חלבונים, אנחנו גנטיקאים, אנחנו עכשיו נכנסים למרוץ חדש, נלמד את עצמנו כימיה של חלבונים, ונזהה את הגן, ואת החלבון, ונבין מה הוא עושה, ונבין איך הדברים מתקשרים. אתם זוכרים, עזבנו לרגע בצד את הסיפור של הרגישות לקרינה. איך זה מתקשר לאותה תובנה מהדוקטורט שלי על הליקוי בתגובה לשבר הדוגדילי? הנה, עכשיו אנחנו יכולים לקשור את הקצוות ביחד. האם באמת החלבון, שכאן אתם רואים אותו צבוע בירוק, הוא נמצא כולו בגרעין התא. האם באמת זה התפקיד שלו? הוא מעורב בתגובה לשבר הדו-גדילי? אכן באמת, לאחר מספר שנים נוספות, זיהינו את פעילותו הביוכימית. ופעילותו הביוכימית של החלבון, שגם לו אנחנו קוראים ATM, היא פעילות נפוצה ביותר. הוא יודע לדבר עם הרבה חלבונים אחרים, ולא סתם לדבר, הוא נוגע בהם, והוא משרה בהם שינוי כימי קטן, שבלשון הכימאים קוראים לו זרחון. מלביש עליהם קבוצה קטנה של זרחה, איפה המורה שלי, פוספט. זרחון, קטן ככל שיהיה, זאת קבוצה פונקציונלית קטנה, משנה את פעילותו של החלבון ואת יציבותו. כלומר, יש לנו כאן מישהו שיודע להשרות שינוי כימי בהרבה מאוד חלבונים, והוא משנה בכך את פעילותם. והוא יודע לבחור את החלבונים שהוא עושה להם את זה, המטרות שלו. אלה הם שחקני מפתח בהרבה מסלולים אחרים. הם פיבוטים. שינית את פעולתם, שינית את פעולתם של אותם מסלולים ביוכימיים. למשל, כל מיני דברים שקורים בעקבות נזקי DNA, עצירת מחזור התא, למעשה בעצם רשת ענפה ביותר של אותות, שימו לב, ATM נמצא פה באמצע, הוא שולט כאן למעשה ברשת הזאת כמו מנצח על תזמורת. ואיך הוא עושה את זה? הוא תופס את כל שחקני המפתח בכל המסלולים האלה, מזרחן אותם תוך שניות לאחר שהנזק נגרם, ובכך הוא גורם לשינוי בכל פעילותה של כל הרשת, וכל המסלולים האלה כאיש אחד פועלים עכשיו בצורה אחרת. וכך, בדיוק כמו מנצח של תזמורת שמניף שרביט, וכל התזמורת מנגנת כאיש אחד. זה בדיוק מה שקורה
בעקבות השריית שברים דוגדיליים ב-DNA. ועכשיו תארו לעצמכם שהמנצח הזה איננו, כי בחולי AT הגן ATM פגום והחלבון ATM לא מיוצר. הנה תאים בריאים, הקרנו אותם, הנה אחת הצורות שבהם אנחנו רואים את התגובה, הצבע האדום הזה, בתאי AT אין תגובה. וכיווני המחקר שלנו מאז הם כמובן להבין איך הדבר הזה קורה, לזהות את הרשת הזאת, את חלבוני המטרה של ATM, עבודה בתאים, עבודה בבעלי חיים, עבודה בשיטות של ביולוגיה של מערכות, ובסופו של דבר אנחנו הרי יצאנו מהחולים ואמרנו שנחזור אליהם. ואנחנו עכשיו, ובזה אני מסיים, אנחנו חוזרים עכשיו אל מיטת החולה. לאחר כל השנים האלה, לאחר כל התובנות האלה, אני אדלג על השקופית הזאת, אנחנו בעצם מבינים את הרגישות לקרינה, אנחנו גם יודעים, ואין לי עכשיו הזמן להסביר לכם מדוע נגרמת העקרות, הסרטן, אתם יודעים, כבר הבנו, המערכת החיסונית נפגעת, מנגנונים מורכבים ביותר, וגם הניוון, אותו ניוון של המכון, אנחנו יודעים היום לאחר שנים של עבודה במערכת העצבים, מבינים מדוע דווקא המכון הוא זה שמתנוון כתוצאה מפגיעה בתגובה לשברים דוגדיליים ב-DNA. נראה כאילו לא שייך, אבל אנחנו מבינים את זה היום לאשורו. למה זה חשוב לנו? חשוב לנו לדעת שבאמת התפקיד הזה של ATM שנמצא כמו במרכז, הוא זה שאובדנו אחראי לכל הסימפטומים, כי אנחנו מחפשים עכשיו בשיטות של סריקה בתפוקה גבוהה של מאגרי כימיקלים, תרופה לחולי AT. ומה הטיבה של תרופה לחולי AT? היא צריכה בעצם לפצות על אובדנו של החלבון. כלומר, היא צריכה בעצם לאפשר לתאים של חולי AT, אתם רואים, אין להם תגובה, בכל זאת להגיב. כלומר, אנחנו עכשיו בעזרת מכוני הבריאות הלאומיים בארצות הברית, הנה חדר הרובוטים שבו אנחנו עושים את זה, סורקים מאגרים של כימיקלים שיוצרו על ידי חברות תרופות, ומחפשים כימיקל שיאפשר לתאים האלה שאתם רואים את חוסר התגובה שלהם, בכל זאת להגיב. והאמת היא שסיימנו עכשיו סקר של 300 אלף תרכובות כאלה, ויש בידינו תרכובת אחת שיצאה מהסקר הזה, שעושה בדיוק את הדבר הזה, ואנחנו גם מתחילים להבין את המנגנון שבו היא עושה את זה, ואנחנו מקווים שעל ידי כמה שינויים כימיים נוספים, נוכל להביא אותה לניסויים בהתחלה בבעלי חיים, לאחר מכן ניסויים קליניים, וזאת תהיה בעצם סגירת המעגל שהתחיל בקיץ 1977, ואני רוצה על רקע השקופית הזאת שמראה אלה הם החולים שלנו, ובעשה בעצם יום כיף שמארגנת להם העמותה של משפחות ה-AT, אוספים אותם והם באים, כולל גם המשפחות שבאות משטחי הרשות הפלסטינית, באים כולם מתרכזים ליום של הדרכה ויום של בילוי לילדים, ואני חושב שאין מתאימה מהשקופית הזאת כדי שתהיה כאן ברקע אם יש עוד שאלות. תודה רבה לכם על ההקשבה. כן, כן, מי רצה לשאול? כן, שם בסוף. כן. אמרת שאחד הסימפטומים, כן. בהרבה מחלות תורשתיות, השאלה הייתה איך זה מסתדר עם מחלה תורשתית, אם אחד הסימפטומים הוא עקרות. ללא ספק, החולים אינם יכולים להעמיד צאצאים. וזה טיפוסי דרך אגב בהרבה מחלות קשות, מחלות שלצערנו ממיתות את החולים בגיל הילדות, אפילו אם יש פוטנציאל של פוריות, הוא לא בא לידי מימוש. אבל הראיתי קודם את דרך ההורשה של המחלה. כיצד בעצם המחלה או הפגם הגנטי למחלה מתקיים באוכלוסייה? הוא מתקיים בנשאים, שהרי הנשאים הם אנשים בריאים. ודרך אגב, אנחנו רואים חולים רק כאשר שני נשאים מעמידים צאצאים ביחד. אם אחד מבני הזוג נשא והשני אינו נשא, ברור שלא יהיו חולים במשפחה. כך שתדירות הנשאים
היא הרבה יותר גדולה ממה שאנחנו יכולים לחשוב על פי תדירות החולים. ואני יכול להגיד לכם שלמשל בין יהודי מרוקו, אחד מכל 100 הוא נשא. כלומר, 1% תדירות נשאים באוכלוסייה הכללית. לרוב הדבר לא מתבטא במחלה, המחלה מופיעה רק כאשר שני נשאים מעמידים צאצאים ביחד, וזאת הסיבה שאנחנו רואים תמיד יותר חולים במחלות מהסוג הזה בנישואי קרובים. שכן בנישואי קרובים רב הסיכוי ששני ההורים יהיו נשאים, שהרי הם אותה משפחה, ושניהם ירשו את הפגם הגנטי מאיזה מקור משותף. בהחלט, זו שאלה פשוט יוצאת מן הכלל והיא נותנת לי הזדמנות, אני לא אעריך בדברים, אבל באמת השאלה היא נהדרת. השאלה הייתה, אנחנו הראינו איך פגיעה במנצח התזמורת משתקת את כל התזמורת, אבל האם אנחנו מכירים גם פגיעות חלקיות? הרי התזמורת יכולה לפעמים לסבול מכך שאחד הנגנים חולה. ולפעמים זה נגן חשוב, כן? אם זה איזשהו ראש סקציה או מישהו שיש לו קטע סולו, אז אפשר לנגן את היצירה גם אם המנצח ישנו וכל התזמורת ישנה. ואכן הדבר נכון. אנחנו מכירים עשרות פגמים גנטיים בכל מיני שחקנים ברשת הזאת, והם גורמים באמת למגוון של תופעות. חלקם מחלות קשות, כמו AT, וריאציות על אותו נושא, כלומר פגיעה מערכתית כזאת או אחרת, רגישות לנזק כזה או אחר, וחלקן פגיעות קלות יותר, והחשוב מכל, וכאן אני באמת רוצה אולי להעביר עוד איזה מסר, שבאמת השאלה הזאת נתנה לי את ההזדמנות להעביר אותו. כבר בתחילת הדרך ידענו שמלבד אותן מחלות נדירות וקשות, כמו AT ומחלות, יש עוד כמה מחלות כאלה, יכול להיות שמוטציות מסוג אחר, למשל בגן ATM, או נשאות, או נשאות של כמה מוטציות ביחד, שזה רק נשאות, יכולים לגרום באוכלוסייה הכללית לא למחלה קשה, אבל לתופעות שונות שקשורות יותר לתחלואה כללית באוכלוסייה הבריאה והנורמלית. ואנחנו היום מקבלים אישור לכך בעזרת עבודה שאנחנו עושים במודלים של בעלי חיים, בעכברים, שבהם אנחנו יוצרים מוטציות מסוימות, שונות, במרכיבים שונים של המערכת. לפעמים משלבים שתי מוטציות באותה חיה, ורואים למשל תופעות של חיה שחיה בהתחלה נורמלי, ובגיל צעיר מתחילה פתאום להזדקן בקצב מואץ. תופעה שאנחנו מכירים גם באוכלוסיות האדם, השונות בקצב שאנחנו מזדקנים, או כל מיני תחלואה כזאת או אחרת. למשל, יצרנו עכבר שיש בו רק נשאות כפולה של מוטציה ב-ATM, גם בעכבר יש ATM, ומוטציה אחרת. והוא בסך הכל, זה הרכב גנטי שמוצאים אותו באוכלוסייה. חישבנו שבארצות הברית ישנם 12,000 איש עם הרכב גנטי כמו שבנינו בעכבר הזה. עכשיו, מה קורה לעכבר הזה? נולד בריא, נורמלי, ופתאום בערך באמצע החיים, בגיל 8-9 חודשים, שזה מקביל בערך לגיל 30-40 בבני אדם, הם פתאום מתים. וממה הם מתים? הם מתים מפגיעה מטבולית רצינית. כלומר, חיו נהדר, ופתאום יום אחד הם מתו. חלקם מפתחים גידולים. מה שאני רוצה להגיד לכם הוא שהמוטציות בגנים שמכתיבים את החלבונים ששומרים לנו על יציבות ה-DNA, גורמות לא רק למחלות הנדירות האלה, שכולנו שמחים שאנחנו לא מכירים אותן אפילו, אלא מוטציות מסוג אחר, באותם הגנים, אחראיות להרבה מאוד מה שהרופאים קוראים morbidity and mortality, לתחלואה כרונית, הזדקנות קודם זמנה וכו' וכו' באוכלוסייה הכללית, ולכן מאוד מאוד חשוב להבין את המערכת הזאת. האם אפשר גם לשפר את האדם
אפילו שהוא מושלם, לשפר אותו עוד יותר, כמו שעושים בצמחים, בחיטה. כן, זו שאלה הרבה יותר כללית באמת. אני לא בטוח שהאדם כל כך מושלם, אבל השאלה היא חשובה. לשפר אותו, שיהיה... לשפר אותו, להשביח אותו. בשחמר, אני יודע... זו שאלה כללית שמוציאה אותנו באמת, זה נושא להרצאה אחרת, האמת היא שאני גם מרבה להרצות, יש לי הרצאה שאני נותן לקהל הרחב, שאני קורא לה חקר הגנום שלנו, סיכויים וסיכונים, וזה ברשימת הסיכונים. ביום חמישי הקרוב אני ארצה בבית הספר התיכון בסכנין, לתלמידי תיכון, בדיוק אתן את ההרצאה הזאת. זה נכון שהטכנולוגיה שכרגע הזכרתי אותה בהקשר של העכברים, הנה אנחנו מהנדסים את העכברים, גורמים להם למחלות, אפשר גם להשביח, אפשר גם, הרי משתמשים בטכנולוגיה הזאת להשביח את חיות המשק, את הצמחים החקלאיים, יש לזה ויכוח גדול, אבל עושים את זה. אבל נדמה לי שאנחנו נסכים כאן כולנו, בלי שננהל פה הצבעה על העובדה הזאת, שאנחנו לא ניישם את הטכנולוגיה של מניפולציות גנטיות, שנמצאת בידינו כבר שנות דור על בני אדם. וזאת איזושהי מוסכמה שהגענו אליה, המדענים הגיעו אליה בלי שום רגולציה חיצונית ובלי שום כורח חיצוני. יש אומנם גם דחיקה בעניין הזה, אבל הדחיקה הגיעה אחרי ההחלטה העקרונית שאנחנו לא מיישמים את כל הטכנולוגיה של recombinant DNA, וג'ין טרגטינג, מונחים מורכבים, אבל אותה טכנולוגיה שמאפשרת לנו להנדס חיות וצמחים על בני אדם. אנחנו מנסים לרפא את החולים, אנחנו מנסים להבחן, יש אפשרות לעשות היום הבחנה בהפריית מבחנה, אבל אנחנו לא נוגעים בגנום של האדם עצמו. עושים את זה אולי בתאים, בתרבית, בוודאי, אבל לא באדם החי. הכבשה הדולי יכולה גם להמשיך לעבוד? הכבשה הדולי זו דוגמה, כן, זה סיפור אחר, זה עוד טכנולוגיה שגם אותה אנחנו לא ניישם על בני אדם, אני מבטיח לכם את זה פה חגיגית. כן. מה הייעוץ הגנטי? מה הערך של הייעוץ הגנטי? אני יודע את השאלה השנייה. התרופה שאנחנו מחפשים, מכיוון שאנחנו עכשיו יודעים בביטחון שבאמת הפגיעה בחולי AT נגרמת כתוצאה מחסרונו של אותו מנגנון שעונה, שנענה לשברים הדוגדיליים, ושבאמת הפגם הזה הוא אחראי לכל מכלול התסמינים של המחלה, אנחנו חושבים שתרופה שתאפשר, תפצה על אובדנה של הפונקציה הזאת. זוהי הפונקציה החסרה. יש לנו גם עדויות נוספות לכך, שאין לי זמן להיכנס אליהן, היא, גם אם היא לא תרפא את החולים, היא תוכל להעט, או אולי אפילו לעצור את ההתקדמות של המחלה, כך שאם תהיה לנו הבחנה בגיל מוקדם, כאשר המחלה קלה ביותר ונתחיל בטיפול תרופתי, נוכל בעצם לשפר מאוד מאוד את איכות חייו של החולה. לגבי הערך של הייעוץ הגנטי, זאת שאלה גדולה ונרחבת, כלומר, מה בעצם ערכו של ייעוץ גנטי שמסתיים במתן של מספר, של סיכון? קודם כל, לשמחתנו, אנחנו יכולים היום בהרבה מאוד מחלות תורשתיות לא רק להיעצר באותה נקודה שאז היינו נעצרים בה, והיינו שולחים את המשפחה לביתה עם המספר הזה, 25%, והם היו צריכים להחליט החלטות על סמך זה, אלא היום באמת אפשר, מאפשרים, נותנים את האפשרות לאבחון טרום לידתי. ופירוש הדבר, אבחון במהלך, בשלב מוקדם מאוד בהיריון, זה בשבוע העשירי, ה-11 להיריון, כאשר אנחנו נותנים למשפחה מידע, האם העובר יהיה חולה במחלה או לא, האם הוא בעצם, אנחנו כבר הרם, יודעים במה מדובר, האם יש לו את שני העותקים הפגומים של הגן, כמו נניח אותו האח או האחות החולים. ונותנים את המידע הזה למשפחה ומלווים אותה בתהליך
מאוד מאוד לא פשוט של קבלת החלטה, האם להמשיך את ההיריון או לא. אנחנו לא אומרים להם מה לעשות, אנחנו מסייעים להם לקבל החלטה, שכמובן היא מושפעת מהמידע שאנחנו נותנים, אבל היא גם מושפעת מאוד מאוד מהרקע התרבותי, מאמונות, מהרבה מאוד גורמים נוספים שהם אינדיבידואליים לכל משפחה. אבל זה נושא לקורס שלם נפרד. כן. אתה הראית את התפוצה בישראל שמתייחסת ליוצאי מרוקו, בדואים, פלסטינאים, דרוזים. מה בקשר לתפוצות לאנשים שהגיעו ממקומות אחרים בעולם, והאם יש לזה השפעה של אקלים או משהו? לא, אין כאן בעצם השפעות סביבתיות. המחלות תורשתיות בדרך כלל מראות תפוצה שונה בקבוצות אתניות שונות, וזה משקף בעצם את ההיסטוריה של מתי קרו המוטציות השונות ובאיזו אוכלוסייה. למשל, יהודי מרוקו, אנחנו יודעים שהמחלה היא ייחודית להם, ויותר מזה, כל הגן ATM הוא גן גדול, ואפשר לפגוע בו בהרבה דרכים. ואכן באמת, אומנם כל המשפחות שיש בהם AT, הגן הפגוע הוא ATM, אבל המוטציה יכולה להיות שונה. בכל המקרים זה ATM ואין חלבון, אבל בגן ארוך, וזה גן מאוד גדול, אפשר לפגוע באלף ואחת דרכים. במקרה הזה אנחנו יודעים שכל החולים מיהודי מרוקו, יש להם בדיוק את אותו עותק פגום של אותה מוטציה, אחת ויחידה שקרתה בעדה הזאת, אצל בן אדם אחד, וכולם בעצם הם צאצאיו, וזאת מדוע? כי זאת הייתה קהילה סגורה הרבה דורות, לא התערבבה עם הלא יהודים מסביב, והמוטציה עברה מדור לדור, בדרך כלל בנשאים, התפשטה באוכלוסייה, בנשאות היא לא גורמת לשום תופעה, אז מתפשטת והולכת מדור לדור, ויום אחד כאשר נשאים החלו להעמיד צאצאים ביחד, כבר היו מספיק נשאים באוכלוסייה, הופיעו החולים. אז זה מהלך מאוד טיפוסי, ואנחנו מכירים באמת הרבה מחלות תורשתיות שהן ספציפיות לעדות ישראל מסוימות, מחלות של יוצאי לוב ושל יוצאי עיראק, וכמובן שפע מחלות שהיהודים האשכנזים התברכו בהם במרכאות כפולות ומכופלות, טייזקס למשל, מחלות נוספות, וזה בעצם מכך נובע הדבר, וחלק באמת יש ענף בגנטיקה שמתחכה על עקבותיהן ותולדותיהן של המוטציות האלה. עבדנו פעם על מחלה אחרת, זה היה לצד עבודה על AT, מחלה שנקראת פנילקטונוריה, שנפוצה בין יהודי תימן, וגם שם מצאנו את אותה תופעה, מוטציה אחת ויחידה, כל התימנים, וכאן הלכנו ממש בעזרת מומחה להיסטוריה של יהודי תימן, פרופסור יהודה ניני, פתח לפנינו את ספרי בתי המשפט או הדיינות ביהדות תימן, ששם כתובים כל השושלות וכל תולדות המשפחות, והצלחנו למקם את האירוע שבו קרתה המוטציה למשפחה מסוימת, שידענו את שמה שחיה בסנאה לפני 500 שנה. שאלה קטנה, איך הגוף מתנקה, איך הגנום מתנקה מהמוטציות לדורך אלפי שנים? האמת היא שהגוף שלנו לא כל כך, או הגנום שלנו לא כל כך מוצלח בלהתנקות מהמוטציות, והאמת היא, אתם כבר מבינים שאם יש אלפי גנים, הרי כל גן יכול, יש בו מוטציות כאלה ואחרות, והן קורות. ולמעשה, כשאני הייתי סטודנט, לימדו אותנו שכל אחד מאיתנו הוא נשא של 3-5 מוטציות חמורות. אבל כמובן, משום שאנחנו רק נשאים, אז אנחנו בריאים ברובנו, ובדרך כלל לא רואים הרבה מחלות תורשתיות, משום ששני בני זוג שאינם קרובי משפחה, כל אחד מהם הוא נשא של 3 או 5 מוטציות אחרות, ורק כאשר שני בני הזוג נשאים של מוטציות באותו גן, אנחנו מגיעים לסיטואציה הזאת. היום אנחנו יודעים, היום כשכל הגנום כבר פתוח בפנינו, כספר הפתוח, אנחנו יודעים שאנחנו נשאים של מאות מוטציות. כל אחד מאיתנו, שונות ומשונות, ונעשים על כך סקרים רחבי היקף, בעיקר בארצות הברית, והמספרים הם לא יאומנו, כאשר בדקו למשל לאחרונה 1,500 אנשים צעירים ובריאים, ללא שום היסטוריה משפחתית, ל-15 מוטציות
לא עלינו שונות ומשונות של נטיית, בעיקר של נטיית יתר לסוגים מסוימים של סרטן ולחץ דם ומחלות קרוניות שונות ומשונות, התברר שאצל כל אחד מהם היו לפחות שש. כלומר, לא היה אף אחד שהיה נקי מהמוטציות האלה. כלומר, הגנום שלנו מלא מלא מוטציות. וזאת הסיבה לתחלואה באוכלוסייה הכללית. כן, יש מחשבות על טיפול בתאי גזע והניסיונות בכלל גם למה שנקרא תרפיה גנית, ג'ין תרפי, טיפול בתאי גזע במחלות מסוימות, זה נושא למאמץ עצום. בנושא של תרפיה גנית יש אכזבות מאוד גדולות, זה נושא להרצאה אחרת, והסיכויים כנראה הם לא גדולים ברוב המכריע של המחלות. בנושא של תאי גזע, יש אופקים, בעיקר במחלות ניווניות, יש תקווה שאפשר יהיה איכשהו לשקם רקמות שעברו תהליכים ניווניים. יש כאן איזשהו אופק, יש תקווה, יש השקעה עצומה בנושא הזה, אבל עדיין אלה דברים שהם בבחינת לעתיד לבוא. אבל עובדים על זה? עובדים על זה, משקיעים בזה השקעה עצומה. אם אנשים רוצים עוד להישאר, אז... עוד שאלה. אוקיי. אתה אומר שבכל ביצית או זרע יש שליחן לחומוזומים. כשאנשים נשאים, אז יכול להיות או חומוזום התקין או חומוזום הלא תקין. עכשיו היום בלידות מעבדה, לצורך העניין, אפשר לבחור את הכרומוזום הנכונים וליצור ילדים שהם לא... לא בדיוק לבחור את הכרומוזום, אבל אתה בכל זאת רומז למשהו שעושים אותו. כשאנחנו, אם אתם זוכרים, במצב ההוא של נשאות, יש לנו עותק אחד תקין, שסימנו אותו ב-A גדול, ועותק אחד פגום. אחד משניהם יהיה כלול בתא הזרע או בתא הביצית. איזה משניהם? זו טריפת קלפים אקראית לגמרי. לכן בעצם הצאצאים אינם העתק מדויק של ההורים. כי גם בתוך תאי הזרע והביצית שאנחנו יוצרים, יש אין סוף של צירופים. אז אי אפשר לבחור, זה אקראי לחלוטין, ולכן כשאנחנו בעצם נותנים ייעוץ גנטי, אנחנו אומרים, תראו, הסיכון ללידת ילד חולה נוסף, בכל הריון מחדש, בלי קשר לתוצאה של ההריון הקודם, שוב אותו סיכון של 25%, כי שוב זו אותה טריפת קלפים משני הצדדים. אבל, למשל, באותם מקרים שבני הזוג אינם רוצים לבצע הפסקת הריון. אז הבחנה טרום לידתית בעת ההריון לא באה בחשבון, כיוון שהיא ממילא לא תשמש לשום מטרה. אפשר למשל לבצע הפריית מבחנה עם זרע וביצית של בני הזוג, מקבלים באותה מבחנה, זה בעצם צלחת של תרבית רקמה, כמו הצלחת שהראיתי לכם קודם, עובר, עד לשלב שבו בעובר יש שמונה תאים, הביצית המופרטת האחד, חלוקה ראשונה, שנייה, שלישית, ואז עושים דבר באמת שהוא פעם נחשב לסיינס פיקשן. יש בידינו עובר בין שמונה תאים, עובר ראשוני ביותר. יש לנו כמה עוברים כאלה, ואנחנו לוקחים תא אחד מתוך השמונה, תא בודד, ומבצעים עליו את האנליזה שבעצם בדרך כלל מבצעים בעובר אמיתי, בעובר מפותח יותר, בהבחנה טרום לידתית. אלא שעכשיו יש לפנינו סדרה של עוברים, כולם מאותה הפריה חוץ גופית. ואנחנו מזהים מי מהם הם החולים לעתיד ומי לא. ואנחנו בוחרים את העוברים שאינם, אתם זוכרים, A קטן, A קטן, העוברים שעתידים להיות חולים, ואלה העוברים ש... שותלים בחזרה, מה שנקרא שמחזירים לאישה להמשך הריון. זה נקרא PGD, Pre-Implantation Genetic Diagnosis, וזה באמת נשמע כמו סיינס פיקשן, אבל עושים את זה היום כדרך שגרה בכל המרכזים הרפואיים בארץ. בדיקה יכולה לעשות רק החל מהחלוקה לשמונה? סליחה? כן, ושימו לב, אנחנו כאן בעצם גוזלים מעובר שיש בו רק שמונה תאים, את אחד התאים, זה כאילו שמינית מעובר, אבל בשלב הזה
הדבר הזה איננו גורם לנזק, ואותו עובר שבעצם יש בו רק שבעת הימים עכשיו, יתחלק עוד פעם אחת ונחזיר אותו באיזשהו שלב לרחם והוא יתפתח לעובר תקין. סליחה? תראה, לפני ההפריה יש לנו אב ואם, ואנחנו יודעים שהם נשאים, ואין לנו אפשרות לבצע את ההבחנה הזאת, אולי יש אפשרות תיאורטית, אבל אם אנחנו נבצע את הבדיקה, יש אפשרות לבדוק את הזרע בודד וגם את הביצית, אבל אם בדקנו אותם, פירושו של דבר שהרסנו אותם, כי הוצאנו מהם את ה-DNA, אז ידענו מה הם היו, אבל הם כבר אינם בידינו. אז זאת השיטה שקיימת. תודה רבה לכם. שוב.